ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. אנחנו שומעים ממש בשניות האלה על איזה פיצוץ בנושא הריבונות. אני אומר פה פיצוץ במדינת ישראל, מיכאל בן-ארי והארי קינג, זה נשמע כאילו שיש פיצוץ, אבל אין פיצוץ, יש... יש תחושה שזה... זה ליכוד. זה מראש היה מיועד להיות, לא להיות. הייתי פה לפני חצי שנה, אמרתי, הכל בלוף, הכל מעטפת צלופה, נתניהו בונה מדינה פלסטינית, ארי קינג אומר את זה כבר 10-15 שנים, אני אומר את זה 10-11 שנים, אנחנו אומרים את זה, נתניהו הוא ציפי לבני, הוא... שולמית אלוני, ציפי לבני. הוא אולמרט מבחינה מדינית. זה שהשמאל תוקף אותו, לא הופך אותו לאיש ימין. אני מצטער לאכזב את הצופים שלנו. לא הופך אותו, הוא פרגמטי. הוא פרגמטי. אבל עדיין, וצריך לומר, שבתוך כל מערך הימין הזה, הוא עוד הכי ימין. כל היתר זה קשקשת. זוב, זוב. קשקשת אחת גדולה. אני קורא לזה הסקאלה של ציפי לבני. עוד מעט אנחנו נעמיק בנושא הזה. כרגיל איתכם, חברים, התגובות שלכם מהבית, הציוצים שלכם, כל הדברים שלכם, גם הסרטונים שלכם, ויש דברים מאוד מאוד מעניינים. תוכנית אש תהיה כאן הערב הזה, ואני חייב לפני הכל ככה איזה מילה. אתם יודעים, לפעמים יש לי ככה את הג'ננה לפתוח עם איזה פתיח כזה, ומה ש... אני לא יודע כבר אם זה יצבן אותי, זה כבר מצחיק. יועמש מנדלבליט. אוי. אתם מבינים, הקטע הזה, אתה עושה ככה, כן, אתה יודע, זה... הזיה. הזיה. הזיה שזה נמצא איפה שהוא נמצא עדיין. פרקליט המדינה. והיועמ"שית של משרד ראש הממשלה, זה לא הזיה. בכלל, הכל פה הזיה. אבל אני אומר לכם, תשמעו, כאילו, מישהו חשב שהוא ימליץ שראש הממשלה יוכל, כן, לקבל כסף בעניין הזה שלה? מישהו חשב? הרי צריך להבין בכלל איך זה עובד. איך זה עובד? זה לא שמור לי ושמור לך, זה אם לא תשמור עלינו... נדפוק אותך. ככה זה עובד, ככה זה עובד. עכשיו, היועמ"ש... גם רניסוח מדויק. אז, כן, הוא מחזיק, הוא מחזיק. הרי הוא מחזיק ומוחזק, כן? הוא מחזיק ומוחזק. הוא מוחזק על ידי בגץ וחבריהם שמחזיקים את הקלטות שלו. מחזיק, שומרים עליו. כרגע אנחנו לא נוגעים בך, אתה מבקש סבי סור פרסום כבר 200 שנה, אנחנו חדישים לך אותו כל הזמן, יחד עם אשכנזי. כל הזמן מחדשים לך... את משהו שבינינו אין מה לחדש שם. אין שם שום דבר שלא מצריך שזה יצא החוצה. ההפך. ההפך, חובה שזה יצא החוצה, החומרים האלה. אין שם. אנחנו לא מדברים על הדברים שקשורים באשכנזי וביטחון המדינה. אנחנו לא מדברים על ניואנסים פרטיים, שאתם יודעים מה, כשבן אדם נמצא גם בתפקיד שלו, גם זה צריך לצאת החוצה, אבל גם על זה אנחנו לא מדברים. אנחנו מדברים על הליבה של העניין. הדברים ה... שמתי שם מישהי שתשמור עליי. כל הדברים האלה. זה כל כך מתחבר, שני משפטים שאני שמעתי בהקלטות, כן? הסירחון עולה עד לשמיים, מה זה עולה על עד לשמיים? זה הציטוט המדויק. והציטוט השני, שמתי שם מישהי שתשמור עלינו, אומר לאשכנזי, אל תדאג. שני אלה מתחברים כל כך היום, הם מתחברים כל כך היום, מה זה עבריין? הם מתחברים כל כך היום, בדיוק לסיפור הזה עם נתניהו. בדיוק, איך הם מתחברים? אנחנו נשמור עליך, אם אתה תשמור עלינו, מה זה תשמור עלינו? הרי נתניהו צריך להגיע רגוע לדיונים. הוא צריך להגיע בלי מועקה על הגב של מיליונים שהוא צריך לשלם מכיסו, על דברים שתפרו אותו, ואני יודע שתפרו אותו. אני רוצה לראות את הראשון שיקח אותי לבית משפט שאני אומר שהם תפרו אותו, ובוא נראה אם תפרו אותו או לא. יש חומר, בוא נראה. בוא נראה. ובמקום כשהוא יגיע כראש ממשלה רגוע, שכולם יחבקו וכולם ירצו שיצא מהסיפור המטורף הזה. וכן שבכל התקדימים האחרים... אפשר לגייס, אבל אתה נכנס לתוך מערכה שאין לך סיכוי. מנדלבליט עצמו לקח לעצמו פרקליטים על חשבון המדינה. על חשבון המדינה. על חשבון המדינה. זה מנדלבליט. זה דבר עזוי. איך דבר כזה, בכלל אני שואל אותך, בועז, בינינו, רק אתה ואני שומעים, איך הקלטות האלו עוד לא מצאו את דרכם לאוסטרליה, ניו זילנד, לא יודע איפה, ופתאום משם עלו לרשת? אני אומר לך, את הקלטות, בוא, אני אומר לך במדויק, את הקלטות האלה מחזיקים גורמים מאוד מאוד בודדים. הם מוחזקים ככה, בלי לומר שמות, כן? אבל הם מוחזקים בפרקליטות, כן? בית משפט, פרקליטות, אצל גורם במשטרה, אוקיי? וזהו. וזהו. יש לברוך יקרא, מה זה משנה? תעשה חשבון, יש לך 50 לפה, 50 לפה, תנחש. מה זה משנה? הם מוחזקים במקומות מסוימים, בודדים. הרי אם אני הגעתי לזה, יכול להיות מישהו להגיע. אני רוצה רגע לכפור בעניין הזה. תראה, התפיסה הפרוגרסיבית של מנדלבליט לא התחילה מהיום. היא בלטה מאוד באותו פרקליט צבאי ראשי, ברדיפיה שלו של סרן רש, בקבלה של דוח גולדסטון כנורמה מחייבת בצהל. למרות שעשה כל מיני קולות,
הוא בא ואמר, מה? אנחנו מחויבים לבית הדין באג? ואז בעצם הוא הפקיר את חייהם של דניאל טרגרמן. מי שבעצם גרם לפגיעה בדניאל טרגרמן זה דוח גולדסטון. מי שקיבל את דוח גולדסטון כנורמה מחייבת זה מנדלבליט. הרי ידעו מאיפה יוצא את המחגמה, מאיפה יוצא, מבית ספר של אונרה. הצבא ידע, כשהילד הזה נהרג, תפס אותו שם, המפקד באזור תפס את הראש, הם ידעו שמשם הולכת לצאת מרגמה, אבל הם לא ירו לשם כדי לחסל את זה, כי לא יורים בבלתי מעורבים. וזה דוח גולדסטון. ודוח גולדסטון זה פרקליט צבאי ראשי, שבעצם מצמיד יועמ"ש לכל מחט, לכל אוגדונר. יש לו, אני ראיתי, יש משהו שאני מתחקר אותו עכשיו לגבי הדוקטורט שלו, שמאוד מפוקפק בעיניי של אדון דוקטור מנדלבליט. יש משהו, הוא הגיש את הדוקטורט שלו. מה הנושא? משהו, משפט, המשפט במערכה הצבאית. עכשיו יש משהו מאוד מוזר. ב-2012 הוא פרסם איזה מאמר שנראה יותר כמו מניפסט, והשם של הדוקטורט הוא בדיוק אותו דבר. עכשיו, הוא הגיש את הדוקטורט ב-2015. בשנת 2013 הוא נכנס להיות מזכיר הממשלה. אני אומר לך, אני עשיתי דוקטורט. איך יש לו זמן? אני עשיתי דוקטורט, עבדתי, והיה לי זמן. היה לי זמן, היה לי חופשים, היה לי כל מיני דברים. עבדתי 8 שנים על דוקטורט, 8 שנים. על מחקר, על כתיבה, על הגשת חומרים, על לקבל אותם חזרה. זה, מאיפה כזה מוכשר? אני, יש לי יותר מערכה שמדובר שם בסוג של הנחת סלב, סטייל הדוקטורט של יאיר לפיד שם באוניברסיטת בר אילן, משהו מאוד מאוד מוזר. זאת אומרת, השם של המאמר שהתפרסם באיזה כתב עת שנראה כמו מניפסט, לא, מאמר מחקרי, יש לו, אתה מציג צדדים שונים, אתה מביא מחקרים, אתה מביא ביבלוגרפיה, יש לך, יש כללים, יש כללים לעבודת מחקר, אני לא משפטן, אבל אני יודע איך נראית עבודה מחקרית, אני דוקטור לתחום אחר, אבל אני יודע איך נראית עבודה מחקרית בתחומים האלה. אני לא ראיתי את הדוקטורט עצמו, ראיתי שזה אותו שם, כמו המאמר שהוא פרסם, זה אותו דבר. איך יכול להיות, ב-2015 היית מזכיר הממשלה, איך הגשת דוקטורט אז? הדבר הזה מעורר שאלה, אבל זה לא הבעיה, זה הבעיה הקטנה שלנו. הבעיה שהאיש, התפיסה הפרוגרסיבית שלו, התפיסה השמאלנית שלו, היא מושרשת בו היטב, היטב ועמוק עמוק. זה לא שאנחנו עושים לו הנחה כמו אז, כגודל העקירה, כגודל החקירה, גודל העקירה אצל שרון. שרון האמין בעקירה. שרון התייאש מהמלחמה באויבים. ואגב, זה מה שקורה גם לנתניהו עכשיו. זו התפיסה הפרגמטית, מה יש לי לחפש שם? בוא נלך משם, זה בדיוק אותו דבר. תבין, הוא בא, מנדלבליט, בא לאיזה רב אחד, אמר לו, שאל אותו רב, מה אתה עושה? אמר לו, לא, אני הצלתי את המפקדים שלנו מאג. אז המפקדים שלנו לא ייסעו לחוץ לארץ, אבל דניאל טרגרמן, ילד בן 5, שוכל לשחק בלגו בלי שפצצת מרגמה תיפול על הראש. זה מה שאתה מחויב כפרקליט צבאי ראשי, לא לדאוג לטיסות שלהם לאנגליה. אבל זה בדיוק האיש, זו תפיסת עולם שאנחנו צריכים להיאבק בה. לא נעשה לעצמנו הנחות, קלטות, מושחת, אין לי ספק שהוא מושחת, כולנו רואים שהוא מושחת. אבל זה נובע מהשקפת עולם לקויה, מהשקפת עולם שהיא בעצם עומדת ונוגדת את התפיסה הלאומית והיהודית. זה מנדלבליט. אני חושבת שלך, בועז, אני שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, בועז. עכשיו, מתן כהנה, חבר הכנסת מתן כהנה, הגיש הצעה, בוא נגיד, לעשות סדר בסיפור הזה שנקרא היועצים המשפטיים. כן, יש לנו גם סרטון על זה, בוא נשאיר את זה לאחר כך, כי העלו את זה. כן, כן, העלו את זה. אז לא, זה מתחבר לזה, זה משהו דפוק במערכת של הליכוד. היה לנו כל כך הרבה הזדמנויות לעשות פה ניקוי אורוות, לעשות סדר בבלגן הזה, ואתה רואה, פעם אחר פעם, הם מגיעים לשוקת, ולא נוגעים במים, לא נוגעים, שום דבר, או שהם מזהמים את השוקת אפילו. אביב הארט כותבת, וואו, גדול, מיכאל בן-ארי, נגעת בנקודה. בואו נספיק את הסרטון אחד לפני ההפסקה. תכניסו את הסרטון של מוטי בנקין. חשוב, חשוב. בואו נספיק ונראה. ערב טוב. שמי מוטי בנקין, פנסיונר מירושלים. כאשר מנסים לקרב בין שני כתבים חיוביים של מגנטים, התוצאה, כותב אחד דוחה את השני, ולא ניתן לחבר ביניהם. ולראיה, ממשלת אחדות זו באה בחטא. מהסיבה העיקרית להקמת ממשלה הזו, כמובן, הייתה הקורונה. מה עשה שר הביטחון גנץ בנושא? כלום. מה עשה שר החוץ אשכנזי בקשר לריבונות? הוא שלח רמזים עבים בממשלות זרות לא לתמוך במהלך של ממשלת ישראל לריבונות בשטחי יוש. מה עושה שר האוצר? מיישם מדיניות כלכלית של מנכ״ל משרדו בין הנסיך מרידור. מה עושה שר המשפטים? מאמץ את תורתו של אהרון ברק, שהכל שפיט, כולל החלטות ממשלה וחוקים שחוקקו כחוק בבית הנבחרים שלנו. ביבי, תתעורר.
טוב, ביבי תתעורר, ממשלה שנולדה בחטא, איזה ברירה הייתה לראש הממשלה? הייתה לו ברירה. מה? קודם כל, אחלה לקחת את, את ימינה. לא יודע ש... נו, מה היה עושה? אתה לא עובר, אתה אין 61. כרגע הוא הכניס את פרץ? לא, עזוב, אני מדבר עכשיו על הממשלה הזאת. הממשלה הזאת, אף אחד לא חייב... מה ההבדל עם ימינה בפנים או בחוץ? אין שום הבדל. אני חושב שיש. איזה הבדל יש? איזה הבדל יש? זה לא מושלם יהיה... מה, היה עובר חוק היועמ"שים? אני חושב שכן. איך? לא, קודם כל... היה נכנס לתוך הסכם הקואליציוני. יש להם 59. יש לי שאלה לגבי חוק היועמ"שים. אני רואה את הפעילות של מתן כהנא. שרת המשפטים. בנט הרי החזיק את הממשלה בגרון. יכלו להיים עם זה. הקודמת. הם לא איימו פעם אחת, הפוך. היא זאת שחיזקה את מנדלבליט. היא זאת שהריצה את שי ניצן, את עמי פלמור, את השמאלנית של ציפי לבני הביאה. היא נתנה לה לשבת במקום. הדבר הראשון שאתה עושה, זה אתה מוציא את הבן אדם שהוא לא שלך, ומביא בן אדם שלך עם האג'נדה שלך. מנכ״ל זה א' ב'. אתה מבין, מנכ״ל משרד החינוך, שמואל אבואב, כולם יודעים שמדובר במקצוען מספר אחד. בא שר חדש, אומר, אני רוצה איש שלי. זאת לא שאלה. זאת לא שאלה הכי מקצוענית שבעולם. היא משאירה אותה. אז עכשיו מתן כהנא משחק אותה, יועמ"שים או יועמ"שים כדי לזה. אני אגב לא מצדיק את נתניהו. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. למה נתניהו רצה לקח את גנץ? נתניהו, גם אם לימינה היה מספיק מנדטים, מעדיף את גנץ. לא מסכים איתך. לא מסכים איתך. לא מסכים איתך. לא מסכים איתך לגמרי. למה הוא לקח את אהוד ברק? נראה לך. למה הוא לקח? אני שואל שאלה. מה, זה לא אותם תקופות. אני אשאל אתכם, לא, אל תגידו לזה, לא אותם תקופות. בשנת 2009, הוא היה יכול להקים ממשלה ביחד אז עם האיחוד הלאומי איתנו. היה לו 65 מנדטים ביחד איתנו. 65, אתה זוכר את פנחס רז? 65 מנדטים ביחד איתנו. והוא העדיף לשלם מחירים מופקעים לאהוד ברק, העיקר לא ללכת איתנו. זאת התמונה. בסדר, לא יודע מה היה אז, אני יודע מה היום. היום זה אין ספק בכלל. אבל אני אומר, גם הטעות של תקופתכם, היא אותה טעות שהוא עשה עכשיו, לפי דעתי. יש איזו הייתה טעות, הוא היה צריך ללמוד, וכן להכניס את ימינה. לתפישתי, אני לא הצבעתי ימינה. אבל המצב הזה הנוכחי היום, שבממשלה, בקואליציה, יש לך יד אחת אולי של אנשים שאתה יכול לדבר איתם. באמת, תסתכל להם באבן של העיניים שלהם. גם זה בקושי. אמרתי בקושי, אמרתי חמישה, לא יותר. ואתה רואה, היה שם, אני לא, אופם, לא ממצבי ימינה, אבל הילד שקד, יש לה גם, היו לו גם זכויות, זה נכון, בכל הסיפור של היועץ המשפטי, וכל הטיפול, בכל המערכת, היא קשלה. אבל אני אומר לך, בענייני ירושלים, היא עשתה דברים שלא עשו יובלות. אביבה כותבת ימינה יורים בנגמ"ש כל פעם שהם בממשלה, אנחנו יורים מכאן לכיוון ההפסקה, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, המון תגובות יש כאן, גם בוואטסאפ, שולחים לו גם סרטונים במהלך התוכנית, וזה יפה. יש מחר, יש מחרתיים, מחר יאיר נתניהו כאן, תשלחו סרטונים, אתם רוצים שנעלה לו את הסרטונים שאתם שולחים ושהוא יענה לכם. אז מחר כל התוכנית יהיה כאן, מרבע לעשר עד 11, יאיר נתניהו כאן באולפן איתנו, באולפן הפתוח. ובואו ברשותכם נעשה קפיצה לסרטון סופר חשוב, הטרור המושתק, שרק אנחנו, רק אנחנו ב-04-04 וכאן באולפן הפתוח מתעסקים בנושא הזה, והנה יונתן רחמים. ערב טוב. מדי יום מתרחשת תופעה שאפשר לקרוא לה הטרור המושתק. בכבישי יהודה ושומרון נזרקות אבנים, בקבוקי תבערה וכדומה, בכבישים ובדרכים, כאשר איש לא מדבר על זה. אנשים נפצעים, לעתים פצעים קלים, לעתים חמורים יותר, והנושא פשוט לא עולה לסדר היום. הממשלה חייבת להתעשת ומהר, להפסיק את התופעה הזאת ולדאוג להשיב את הביטחון לתושבי יהודה ושומרון, כמעט 500,000 איש שמגיע למחיות בכבוד ובביטחון. איפה אתם, חברי הכנסת? איפה אתה למשל בצלאל סמוטריץ' שאתה בעצמך חטפת? אני זוכר את האבן שהוא חטף ברכב. איפה אתם? איפה אתם? פעם אורן חזן חטף שהיה חבר כנסת. אני זוכר, חוטפים אבנים בצירים האלה על ימין ועל שמאל. אבל מה אכפת להם? יש משכורת, יש רכב, יפגע הרכב על חשבוני, חשבונך, מה אכפת להם? מה אכפת להם שיהודים יכולים להירצח ונרצחים מאבנים ובקבוקי תבערה וכל הטירוף הזה בכבישים? איפה אתם חברי הכנסת, אני שואל, אריה? עכשיו אני אתן לך דוגמה שאפשר לטפל. אני אראה לכם דוגמה שאפשר לטפל, דיברתי על זה כבר. ירושלים שלכם, שלנו, של כולנו, אבל אתה גר כאן, סגן ראש העיר. הרכבת הקלה, חפרתי להם יום-יום, הרגתי אותם. מה זה הרקתי אותה? מאבטיחים דיברו. שואפת. שואפת, בית חנינה, כן. הגזרה הזאת, בעיקר שואפת, תחנתי אותם. עד שנדלק על הסיפור הזה,
דודי אמסלם, חבר הכנסת דודי אמסלם, הביא את זה לכנסת, הביא אותי לכנסת, עשינו שם דיונים, ישבתי עם גלעד ארדן אצלו בלשכה בתל אביב, קרא לקצינים, אומר, מה, אתם לא מדווחים לי את מה שהוא מדווח, מה הוא ממציא? ואז ראו את כל הדברים, ועשו תוכנית, אין אבנים, אני לא רוצה לפתוח פה, אבל אפס. עשו תוכנית. הכל שאלה של רצון, מי כמוך יודע על כל האירועים שאצלנו בבית, בשכונה, זה הכל שאלה של רצון של המשטרה, וכמובן עניין של שישחררו להם. שמע, אני אמרתי את זה, אם היו נותנים למשטרה באמת בועז לטפל כמו שהם יכולים ורוצים, רוב האירועים לא היו קורים. אממה, כמו שדיברנו קודם, יועצים משפטיים מפחידים כל שוטר וכל שוטרת, ואם זה מגב או אם זה שוטר כחול, וכמובן התקשורת שתוציא כל פעולה שלהם כביכול לפעולה לא מידתית, אם הנפגע הוא כמובן ערבי, ואנשים, השוטרים והחיילים מפחדים, אנחנו צריכים לתת להם גיבוי. אז בואו, תהנה, תראו מה שאני אוהב כאן בתוכנית, אני רק זורק איפה חברי הכנסת, ויש עוזי דיין שצופה בנו, חבר הכנסת, מתכוון לקחת את הנושא הזה לטיפולו, כך הוא כותב לי כרגע, מסמס לי, אביה, עוזי דיין, תנסו להשיג אותו. אני יש לי רגע, תן לי רק לכתוב לו, תהיה זמין. עזבו את יהודה ושומרון, אנחנו... תעלו את עוזי דיין, כן. אנחנו שגרים ביהודה ושומרון, אנחנו מעבר לקו. אתה יודע מה קרה הבוקר בלוד? אתה יודע מה קרה אתמול בלילה בלוד? ראיתי את זה. רחובות שלמים, מכוניות של יהודים, כל הצמיגים, ארבעה צמיגים, גם שורפים וגם, כן. ארבעה צמיגים, יריות ממגים, לילה, לילה, יריות. יריות שם. תושבי גני אביב סובלים טרור מתמשך. אני לפני שנה וחצי, כמעט שנתיים, הייתי שם בגני אביב, ראיתי איך מדכאים אותם שכונת פרדס נירים, פשוט חוסמים להם את הכניסה לגני אביב. יש להם נתיב אחד. כניסה אחת. נכון. כניסה אחת. אני באתי לשם, אני אומר לשוטר, למה אתה לא מנפנף אותם? מה אומר לי, מפקד תחנת משטרת לוד, אני נותן להם ונטילציה. אתה מכיר את המושג הזה? ונטילציה. אני נותן להם, יש לו אינטליגנט, מפקד תחנת המשטרה. ונטילציה. באה אמא רוצה בשעה, בדיוק בשעה שהאמהות חוזרות, לקחת את הילדים מהגנים, מהצהרונים, לקבל את הילדים מבתי הספר, שעה שלוש, שלוש וחצי, הם חוסמים, כי רוצים להרוס להם בית אחד בפרדס ניר. זו מציאות שלא יכולה להיות, איפה הריבונות שלנו? איפה המדינה שלנו? וככל שאתה הולך יותר אחורה, אז הם מתקדמים יותר קדימה. אני אגב כותב על זה עכשיו ספר, אולי נדבר על זה בהמשך, על כל התופעה הזאת. אין ספק שזה לא עניין שרק... כן, רק אתם מנסים להשיג את עוזי דיין שם? כן, כן, מנסים, בסדר. אבל הרפיסות של המשטרה, לפי דעתי, היא לא באמת מגיעה מהשוטרים ומהקצינים, כי אני נתקל בהם, גם בלוד דרך אגב, אני הסתובבתי שם וראיתי את זה, הם מפחדים שאין להם, אין להם גיבוי בעצם. אין להם גיבוי. אם באמת תפקדו כמו שאתה ואני רוצים וכמו שכל עם ישראל רוצה, הם יודעים שכשהם יתמודדו בבית משפט, ישכחו אותם, ישלחו אותם לבד. הם מפחדים מהסלמה. אתה מבין, כל הסיפור של ההורים שאני מספר לך, הרסו בית אחד, כי מה ש... כן, הנה. אני קוטע אתכם כי חבר הכנסת עוזי דיין איתנו על הקו. עוזי, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, תודה שאתה קשוב. תורידו רק לנו את הווליום, חברים. תודה שאתה קשוב לרכשי הציבור. מסמס לי שאתה מתכוון לטפל בנושא הזה של טרור האבנים. זה גם הצתות והכל. בוא תעשה לנו קצת סדר. מה קורה כאן? תגיד לי, עוזי. זה עניין של מדיניות, לא עניין של חוק, אלא אנשים צריכים להבין שאבנים הורגות ולא רק סכינים, ושבקבוקים יכולים לשרוף בני אדם, והם גם ממררים את החיים. יש כל יום, זה מין טרור שקט כזה, מתחת לרף, כי כל יום יש איזה, לדעתי, בין 20 ל-40 מקרים ביהודה ושומרון, אבל זה לא בדיוק מדובך, וזה עולה רק של מישהו כמו עמית יקירי, בשם מקום דמו נהרג, אז פתאום כולם שמים לזה לב. ולכן מה שצריך לעשות, זה צריך פשוט לשנות את המדיניות, אני ביקשתי לעלות לוועדת ביטחון שאני חבר בה, ושפשוט שהצבא יבוא ויגיד מה המדיניות, כי המדיניות בחלק מהמקומות היא, אל תסתבך, זורקים אבנים, לא נורא, טיפ ממוגן, יהיה בסדר. ולכן צריך פשוט... אז אתה מתכוון, אתה אומר לעלות את זה לוועדת חוץ וביטחון, מה, לגלגל מה, שהצבא יתחיל לפעול, שהמשטרה תתחיל לפעול? זה בעיקר הצבא וזה בעיקר המדיניות, לא החוקים. הוראות פתיחה באש מאפשרות, זאת לא הבעיה. הבעיה היא שבכל מקום המפקדים בשטח, ירגישו מספיק ברור שהם צריכים להגיב על כל מקרה של זריקת אבנים, כל מקרה. כשהייתי מפקד אוגדה בירדה ושומרון,
אני פשוט אמרתי שכל מי שנוסע מהעובדה וכל הזדורקים עליו אבנים, זה לא נגמר בזה שאתה לוחץ על הגז ומצטלק מזה, כי ממש אחריך יכולה לנסוע אישה עם שני ילדים, והיא לא יכולה ללחוץ על הגז ולהסתלק, והרכב שלה לא ממוגן. זה הגיע עד כדי כך שבמקרה מסוים אני פשוט הדחתי קטין משירות באוגדה, הוא היה 100%, זה היה בסדר גמור, אבל הוא פשוט לא נהג כראוי במקרה כזה. מה הוא עשה? הוא פשוט לחץ על הגז, זרקו כמה אבנים, הוא ראה בדיוק, במקום לעצור ולעשות כמיטב יכולתו שם, כולל לראות אם חייב בסכנה, אז הוא נסע לאוגדה ודיווח, ואני אמרתי לו יפה שדיווחת, הכל בסדר, אבל בדיוק כמו שאמרתי, מספיק שנוסע אחריך שני צעירים או אישה עם שלושה ילדים, ואז מה היא תעשה? היא לא יכולה אפילו לא לראות באוויר. חבר הכנסת דיין, אני רוצה למקד אותך, אם אתה מקיים כבר ישיבה בוועדת חוץ וביטחון, יש מקום אחד שכבר שנים רבות, כל יום שישי יש הצגה. זריקת אבנים, צמיגים, התפרויות, בקדום, בכפר קדום. כל יום שישי אפשר לחסל שם את הבעיה ברגע אחד. אם מצליחים לנטרל שם את האנרכיסטים שבאים ומחממים ומשלמים שם כסף לערבים בכפר קדום, כדי לעשות יום שישי, אם אתה מצליח להתמקד במקום אחד, אינו כמו ג'וליאני בניו יורק, אתה מצליח לחסל את הבעיה, שתטפל לזה באופן כללי, שתדבר במקרו, תלך למיקרו, תזמין את ראש מועצה של קדומים, שיסביר לכם בדיוק מה קורה שם, כל יום שישי, והדבר הזה... תן לו לענות, מיכה, לא מדגמי את התוכנית, כן. נקודה כזאת, פשוט עושים שם מבצע, ספציפי על המקום הזה, ואני רוצה להדגיש עוד נקודה. כל מקום, כל מחבל שתפסו אותו, סייען וכולי, מכינים את הבית שלו להריסה ופוגעים ככל הניתן חוקית במשפחה שלו. למה אני אומר שצריך לעשות את זה? שהייתי ראש המועצה לביטחון לאומי, עשיתי פעם מין תחקיר כזה של כל המחבלים המתאבדים. איך עושים תחקיר למחבלים מתאבדים? לוקחים את אלה שעשו את הכל, אבל בסוף כשהם נפסו על הכפתור, משהו לא עבד. ומה ההתגלה? לא מפתיע מאוד. מה שמזרז אותם, מה שמעורר אותם לפעולה, מה שנותן להם את האומץ ואת הרצון, זה מה הסביבה הקרובה, הרחוב, השכונה, בית הספר הקרוב חושב עליהם. ומה הכי מרתיע אותם? מה יקרה למשפחה שלהם? לבית, למשפחה. לכן אנחנו צריכים לעסוק ולהעביר משפחה, אני אתן דוגמה, הרמית, סמל ראשון, עמית בן יגאל. לוקחים את מי שהיה שם על הגן, הורסים את הבית, ואת המשפחה, אם אפשר לגרש לחוץ לארץ, מה שאי אפשר היום, כמעט חוקית, ולא... זה צריך לטפל בבית משפט קודם. רגע, גם, נכון, אבל גם אם בסוף מעבירים אותם, מהספר שלהם, מהבית, למשל, לרצועת עזה, או לחברון אפילו. אז זה דבר מאוד מאוד מרתיע. כן, טוב, חבר הכנסת עוזי דיין, קודם כל, אהבתי מאוד, לא הספקתי להגיד לך קודם, אהבתי מאוד את הסיפור הזה עם הממפי, שהמשיך לנסוע הלאה והדחת אותו, חסרים לנו מפקדים כאלה בצהל, ואנחנו יחד איתך נעקוב אחר נושא טרור האבנים והטיפול שלך, בנושא הזה גם המכתב שאתה שולח ושלחת לוועדת חוץ וביטחון בעניין הזה מאוד מאוד חשוב. דבר שאני מעלה היום, בזה נסיים, כי לא נזמן פתח את זה, אבל אני מגיש עכשיו הצעת חוק של לא תאפשר לשחרר, עד היום אנחנו שחררנו 7,500 מחבלים, תמורת 20 ישראלים, אני מדבר גם על ישראלים חיים וגם על גופות. הדבר הזה אסור להמשיך בו, כי פשוט הוא מייצר מעגל של טרור חוזר וחוזר. מסכים לחלוטין. תודה רבה, חבר הכנסת עוזי דיין. תודה רבה על שיתוף הפעולה. אנחנו נעמוד בקשר בעניין הזה. תודה רבה. אז... אמן, אמן. אז קודם כל יפה. אנחנו מעלים כאן דברים מהבית, ומדי פעם חברי כנסת ככה כותבים לנו, זה קרה לנו עם שרן השכל ומאי גולן, ואמיר אוחנה, השר, ועוזי דיין, ואילת שקד, לוקחים על עצמם דברים לטפל,
אל תתבלבלו, אנחנו גם עוקבים ומבקשים דוחות, מה קורה. מספיק שאחד... אני נוסף לשקט, לבדוק מה קורה עם הפייסבוק, ועוד ועוד אנחנו... אבל מספיק שאחד, אופה, יש פה בעל ניסיון, מה זה להיות חבר כנסת באופוזיציה, אבל מספיק שיש חבר כנסת אחד, כל אחד שיקח נושא, וזה, הוא יהיה אדם... יתפל בו עד הסוף, עד הסוף. עד הסוף, לא לוותר. תאמין לי, זו תהיה מהפכה. ואני לא, גם אופוזיציה קשה לי לדרוש מהם, כי יכול להיות הביצוע. אבל בליכוד, יש כל מיני כאלו חבר'ה שמתעדרים בחיבור שלהם להתיישבות, או באו מההתיישבות. אז יאללה, קחו משהו, אבנים, עבירות בנייה של הערבים, ההקפאה של היהודים, כל אחד שיקח משהו, המסתננים, קחו משהו, תטפלו בזה. אם כמו חבר כנסת עוזי דיין, יהיה לנו עוד 10 כאלו, תאמין לי, בועז, אז הנה מטפלים, אנחנו רואים שעוזי דיין מטפל בעניין הזה. רגע, אנחנו רואים שעוזי דיין מטפל בעניין הזה. מאי גולן לקחה עליה את חוק חסינות חיילי צה"ל. יש פה דברים שמתחילים לזוז, ואנחנו יחד איתם, באמת, אני בקשר איתם גם יומי כדי לבדוק מה מתפתח. אני אדבר עוד מחר כבר עם עוזי דיין, ניקח את המכתבים, נפרסם, נרוץ איתו, אנחנו יד ביד, יחד עם נבחרי הציבור שלנו כדי שיטפלו בנושא. אני רוצה לומר מילה אחת על עוזי דיין, היתרון שלו? שהוא מכיר את יהודה ושומרון, קודם כל כאלוף פיקוד, אבל יותר מזה, הוא מכיר אותה היסטורית, הוא מכיר אותה בחיבור היהודי שלה. את חשיבותה. מעבר לזה, הוא מחובר למקומות. אמנם הוא לא יהודי עם כיפה, אמנם הוא לא ימני כמו בן ארי, אבל יש לו את היתרון, כשהוא רואה הר עיבל, הוא יודע מה זה הר עיבל. כשהוא רואה עמק שילה, הוא יודע מה המשמעות של המחוללות בשילה. זאת אומרת, הוא מחובר למקומות, הוא מגיע לעמק דותן, הוא רואה את הקרב. הוא מבין מה אנחנו עושים פה. הוא מבין את העניין. יש פה יתרון עצום. אנחנו נמצאים במצב שמנהיגים שלנו הם בורים. אני הייתי בכנסת. אני הייתי עמום לפעמים מהבורות. שמעתי שעכשיו יושב ראש ועדת חינוך מתגאה שאין לו בגרות. הוא אומר, אין לי בגרות. זה לא בגרות כל כך גדולה לספר כשאנחנו מחנכים אחרים. יש איזה מין רף שיכול להיות צריך לשפר אותו, אבל זה רף של, של, של ידע, של תודעה. לצערי, הוא נמוך מדי, הוא דל מדי, אפשר הרבה יותר, אבל זה מה שיש. ואת זה אין, את התודעה היהודית שורשית הזאת. אם אתה לא יודע מה זה בשבילך, זה שטחים, שטחים. אבל אם אתה יודע מה זה סרטבה, ואתה רואה את האבוקות שבהם מעבירים עד הגולה, את קידוש החודש, אתה אומר, איך אני יכול למסור את זה? זו ארצי, זו מולדתי, זה הבית שלי. כאן גדלו אבותיי, כאן אני גדל את בניי. עוזי דיין, יש לו את זה, והלוואי ורבים היו כמו. אגב, הוא שנים עסק בהדרכות, בהעברת קבוצות כדי להעביר את המורשת הזאת. טוב, מה עוד כותב? אופרה בן שטרית כותבת, עוזי דיין שייך למפקדים אמיתיים, תקופת רפול, רות כביר כותבת, צריך ללחוץ על חברי הכנסת הימניים שידעו שעליהם לעשות עבודה. כל חברי הכנסת חייבים לעשות עבודה, גם חלק עושים, לא גם הכל ידוע, אבל אני שמח שיש כאן שיתוף פעולה יחד עם האולפן הפתוח, ואנחנו נשדרג את זה עוד ועוד. כדי שנבחרי הציבור יענו לשאלות שלכם ולבקשות שלכם ולדרישות שלכם, כי אין לגיטימיות. פשוט כך, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח חזר, אני רוצה להקריא לכם רגע הודעה שמגיעה ממש לפני כמה דקות ממקורבי ראש הממשלה בנימין נתניהו. מזימת ההפיכה השלטונית של מנדלבליט נחשפה במלוא חיורה. באופן מדהים ומביש, בחירי משרד המשפטים קראו היום לראש הממשלה נתניהו להתפטר מתפקידו, כתנאי לכך שיוכל להתגונן מפני כתב האישום המופרך שמנדלבליט תפר נגדו. מנדלבליט מנסה לבטל את ההכרעה הדמוקרטית של מיליוני אזרחים שבחרו בנימין נתניהו לראש הממשלה, וכן את החלטתם של 11 שופטי בית המשפט העליון, שקבעו שראש הממשלה נתניהו יכול לכהן בתפקידו. ולזה, ברוב חוצפתם, בחירי משרד המשפטים, הם שמים את זה במרכאות, קוראים דמוקרטיה ושלטון החוק, למה שמים את זה במרכאות? כי זה בא מידיעה כביכול ציטוטים שמגיעים מהעיתונאי אביעד גליקמן וכו' וכו' וכו'. איומים, נקרא לזה כך. אני זוכר שאותו עיתונאי אמר שיחקרו אותי על הציטוטים שפרסמתי מקלטת מנדלבליט. אני מחכה לטלפון מהמשטרה 0502, זה, אנחנו מכירים את הקידומת, עוד לא קיבלתי אפילו טלפון אחד קטן. טוב, אז זה העניין הזה. נדב טיבי, שהוא גם שלח לנו סרטון, אבל לא להיום, אנחנו נראה אותו מחר, אבל, או יום אחר, אבל נדב טיבי, בגלל שאתה כאן, אני רוצה לנצל את זה. הוא עוקב אחרי כל מה שקורה שם במחאה, ליד מעון ראש הממשלה, מחאת השמאל. הוא רותח וזוהם על כך שיש שם שילוט בלתי חוקי, שיש שם אוהלים ומזרנים, ואני כבר לא מדבר על חסימת צירים וצפצופים באורך כל היום, נוסעים שם אנשים, שזה גם עבירה לחוק אגב. כל הדברים האלה, יחד איתך, עשיתי פעולה יפה, ובאו וכנסו, אבל פתאום, כלום, העירייה שלך, אתה סגון ראש העיר, שמה קצוץ על התושבים.
שמע, קודם כל, בועז, אני מודה לך מאוד ששם את זה על השולחן, ואני אומר את זה פה לקהל. אני מתבייש. אני, כסגן ראש עיריית ירושלים, אני מתבייש במה שקורה שם. אני מבקש גם סליחה מכל התושבים שגרים שם. לא יעלה על הדעת, ההפקרות הזאת. זה מערב פרוע מה שקורה שם. אחד חושב שהוא תת-אלוף, הוא יכול לעשות מה שבא לו. השני הוא פרופסור, הוא חושב שהרחוב שלו. האזור הזה שנקרא רחוב בלפור, בית ראש הממשלה, הפך להיות זירה להפרות חוק סדרתיות. בוא, אז מי שתולה שלט, לא משנה איפה, במרחב הציבורי, כנס. זה קבל כנס, לא רק כנס, פקחי העירייה מחובתם להסיר את המפגע הזה. יש שם השלט, בועז. אבל אתה סגן ראש העיר. בועז, אתה כאילו אומר לי, מה, אני אפקח? בועז, אני מתבייש. אני אומר לך, אני מתבייש. למה? אמרתי את הבושה הזאת, אמרתי להנהלת העיר, אמרתי לראש העיר, אמרתי למנכ"ל העירייה. מה ראש העיר אומר את זה? מה אומר על זה? אני, תראה, ראש העיר מנסה, אני אומר לך, יש שם הכוחות שלא בורים לי מים. ממש מוזר לי. הרי אם אני עכשיו אשלח שני חבר'ה לעמוד עם שלט, להחזיק אותו ולהפעיל איזה מגפון, ישר יגיעו המשטרה ויעיפו אותם. מדובר שם בועד, וגם דבר, אולי סייסים, בשבת, במהלך שבת הפגנה בירושלים. לא היה כדבר הזה, מעולם. באמצע שבת, 3:30, התחילו להפעיל שם רמקולים. אנשים גרים שם, במוצאי שבת הם אומרים לי, אפילו הם לא מצעדים, אנשים שומרי שבת, אומרים, איך זה יכול להיות? בשבת מפעילים רמקולים. אנשים, יש לנו סרטונים שאימהות עם ילדים, עם תינוקות בעגלה, צריכות ללכת בנתיב תנועה. אלה כל אבירי החוק, כל האנשים האלו, שבני לאו, הולך ומזדהה איתם. בני לאו, כן, מה אני אגיד לך? נערה דאטרה. הגרויסט, הציונות דתית. ממש, כן. יובל שרל. ככה נראית הציונות. עוד אחד. יובל שרל. כן, מה זה? הוא אישה מוסרי. כל ההידרדרות של הציונות הדתית זה בגלל אנשים כמוהם. נכון, אני מסכים איתך. מאז, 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 אופ, צלילה. צלילה, יותר קוראים לרפורמים. צביעות, התחסדות, הצדקנות. אני רוצה לומר, הבושה שאני מרגיש זה, שאותם אנשי מוסר, אבירי החוק, הם אלה, וואלה, לאור יום, חונים את הרכבים שלהם על המדרכה, והם לא מקבלים דוחות. אני מקשר למשטרה, אני אומר לך, מקשר גם לראש העיר, למנכ"ל העירייה, תנו להם דוחות, טפלו בהם כמו שצריך, וטפלו בהם כמו שאתם מטפלים בימניים, שהם מפגינים או בחרדים. אבל תגיד לי, אתה לא יכול ללכת למחלקת פיקוח, אתה סגן ראש העיר, חבר'ה, תלכו את הכנסות. אני אומר לך, שקודם כל היו שם פעולות, כמו שאמרת, היו פעולות, אבל הפעולות האלו, בשורה התחתונה, לא אפקטיביות. אתה יודע איך העירייה שלך מחרטטת? בוא אני אגיד לך. סלח לי שאני אומר לך את זה. תרגיש חופש. אני שלחתי את אלדר ממן שלנו, 0404, בבקש תגובת העירייה, וזאת התגובה שהם שולחים לנו. תגובת עיריית ירושלים, הטיפול בהפגנות אינו בסמכות המשטרה, העירייה פועלת במקום, מסירה שלטים ואף נותנת כנסות למפגינים. מכיוון שמדובר בהפגנה, אנו פועלים ברגישות כך שתינתן הזכות להבעת מחאה. אלדר, יקירי, תפנה שוב לעיריית ירושלים, אני מבקש דוח כמה כנסות נתנו, באיזה עלויות ובאיזה סכום. אני רוצה לדעת כמה כנסות נתנו כל השנה האחרונה. אם זה עובר את ה-1,000 שקל, אני מתפטר. אז אתה טועה. אני טועה? שחבק, אני, לפני חודש שילמתי 14,000 שח כנסות לעירייה. מה אתה שילמת? אני שואל על זה. לא, זה כל העניין. שלנו נותנים, ביד רמה. אז אני לא טועה. אני שואל כמה כנסות נתנו לשמאלנים. לשמאלנים? הלוואי שהגענו לאלה. זה מה שאני אומר. כל בחירות אנחנו... חרטטים אותנו. עיריית ירושלים, משה ליאון, אתם מחרטטים אותנו. מה אתם פועלים להסרת שלטים? הרגע, ברגע זה יש שלטים שם. איך אתם פועלים? איך אתם פועלים להסרת שלטים? הרי אם אתם נותנים כנס, ובן אדם ממשיך לשים, ואתם נותנים לו עוד כנס והוא ממשיך לשים, זה צריך להגיע לבית משפט. זה צריך להגיע לבית משפט. חד משמעי, אני אומר... זו עבירה פלילית. אני בדרך לפה, בועז, הייתי בהלם. איפה כתבי אישום? חסמו נתיב תנועה ציבורית, כי החבורת... אז איפה טרקטור של העירייה שעיף את זה? לא, העירייה חסמה, כדי שיהיה להם מרחב נוח להפגין. אני באמת... מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? אתם לא נורמלים. יש עוד הרבה מה לשפר. לא יודע, זה לא לשפר, זה להתחיל לעבוד. אבל אמרת משהו שחשוב לומר את זה. יש פה איזה אבסורד כלשהו. מי שאחראי על הנפקת אישורי ההפגנות, זאת משטרת ירושלים, משטרת ישראל. היא מאשרת... והעירייה צריכה להתמודד. זאת בעיה גדולה מאוד. אתה יודע שאני מאוד מכבד... אתה יודע שאני מאוד מכבד ומוקיר את משה ליאון. אני חושב שהוא ראש עיר מצוין. אני מסכים איתך. הוא מנהל מצוין, הוא איש כספים מצוין, ובעירייה כמו ירושלים צריכים לדעת את הדברים האלה. זה לא פשוט להפקיד עירייה כזאת בידי אחד שלא מבין. והוא באמת טוב בהרבה דברים שהוא עושה. אבל בעניין הזה, אני אומר לך, תמסור לו. אני הולך לתקוף אותו יום-יום, אני אשב לו כאן... עד שהוא יחוף את החוק. אני לפני שבוע פניתי אליך, סתם אמרתי, עובדים פה בזה ואין שלטים,
וקיבלתי 100 שקל. עכשיו אתה יודע, אני לא בקטע שלא ישלם. שאלתי אותך, למה אתם נותנים דוחות? רק החלטתי את האוטו ליד מלון שישנתי בו, שבינינו השומר אמר לי, תכנס שם. כי עובדים שם ועשו מפרץ חניה חדש. שלח לי תמונה שיש שם השלט, תוך דקה הלכתי, שילמתי. נכון או לא נכון? ככה. יפה, בלי להתווכח בכלל. לי נותנים. אלה, עכשיו, בואו, רק שתבינו, זה היה מלון המלאכים. זה 20 מטר מהמחאה שלהם. שם הפקחים נותנים, 20 מטר ליד. עוברים על החוק, באותה שעה, לא נותנים. חשוב שהציבור יבין, אתה הכנית במקום חנייה מוסדר, ולא שילמת כי לא חשבת שצריך לשלם. כן. הם חונים על המדרכות של הולכי הרגל, גורנישט, אין דוחות. זה אותו פקח. זה לא יאומן. זה אותו רחוב. אבל אני לא מבין אתכם. אותו זמן. לא, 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 אני לא מבין אתכם. הם בני האלים. הם אדוני הארץ. הוא תת אלוף. אתה חושב שאנחנו יכולים לתת לו... מה אכפת לי ממנו? אני לא מדבר עליו. לא, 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 אני מדבר עליו. החברים שלו, הוא מקבל... יש שם 40 כנסות ביום. לא יכול להיות. הוא מקבל בסך הכל 50 אלף שקל בחודש פנסיה תקציבית. איך אתה מעיז לתת לו 500 שקל כנס? אני לא מבין. הם בני האלים. איך אתה נותן להירשפלד? בדיוק אחד כזה אתה תעיז לתת לו? זה אנשים שעושים שם. אבל זה לא משנה. אני מדבר. אני מבקש לך, תגיד לילדת גם, לפנות למשטרה. משטרת ירושלים, אתה, שיבקש לראות את הרישיון שלהם להפגנה. אין רישיון, המשטרה אומרת שאין רישיון. איך יכול שאין רישיון? אבל ראש העיר, משה ליאון, שזאת העיר שלו, צריך להרים טלפון למפקד המחוז, להגיד לו, יש לך 5 דקות, אם לא, אני מתחיל לשבת לך על הראש כל יום. עושה לך הפגנות עם טרקטורים במשטרה. ככה אני מצפה שראש עיר יעבוד. וככה עובד ראש עיר. ואם הוא רוצה דוגמה, אני אקח אותו לחיים צורי במוצקין, למד אותו איך עובד ראש עיר, שעושים לו משהו. משרד התחבורה רצה לשנות לו כניסה. חסם להם את כל המקום. ככה זה עובד. ככה זה עובד. לא צריך את הפחדנות הזאת. לא צריך את הפחדנות הזאת. אבל אתה ראית מה הם עשו למשטרה שעצרו בן אדם אחד שחסם כביש בשבת? כל המדינה ירדה למגננה, כולם עסקו, הפכו את זה לסדר היום שלהם, הם לוקחים מתוך מחשבה שהם רוצים לחמם את האווירה, שהם מחפשים את הדברים האלה, אבל במקום להגיד להם, תחפשו ואנחנו נקרא אתכם, אנחנו נקרא אתכם לפי החוק, לפי החוק. נשלם כנסות. שמעת את השופטת? פתאום! החל ממחר, חברים יקרים, תקשיב טוב, הרי החל ממחר, אני מפרסם כאן, אני אקח את מספר הפקס והטלפון של עיריית ירושלים, ואני אקרא לצופים להתחיל להטריד את עיריית ירושלים בעניין הזה. להטריד, להטריד עד שהם יעשו את העבודה שלהם. אתם, חברים שלכם, עד שתעשו את העבודה שלכם. לא, קודם כל את העירייה. לא יכול להיות, לא יכול להיות שבאותו המשך רחוב, ויעשו את זה, ואני מקבל ככה צריך להיות. הורידו את השלטים על האטאבים מהקונסוליה האמריקאית, אותו רחוב. כן, כן. המשך שלו, נכון? כן, כן. עוד 500 מטר, 600 מטר, 700 מטר, הורידו. באותו יום, ובאותו יום לשמאל, ליד, לא הורידו. אותה עבירה, אותם גדלי שלטים, הכל אותו דבר. מה זה שאני רוצה לעבור ברחוב והם חוסמים לי, אני לא יכול לעבור אפילו על המדרכה? מה זה הדבר הזה? אוהל על הרחוב! מזרן על הרחוב. אני שואל, אני שואל. אתה עושה לי ככה, זה אתם. אני מסכים איתך, אני עבדתי, אני מתבייש. אז עכשיו, עכשיו שאתה יוצא מפה מהאולפן, עכשיו אתה יוצא מפה מהאולפן, תיסע דרך שם, תעמוד שם ליד מעון ראש הממשלה, תיקח את הטלפון שלך, תחייג לפקחים שלך, שלום פקח, אני סגן ראש העיר הרי קינג, עכשיו תגיע לפה אם לא תפוטר. אני רוצה קנסות. מה אתה עושה אם לא? תתפטר. תתפטר. אם אתה לא יודע לעשות את זה. אבל אני אעשה את הכל. אם אתה לא יודע לעשות את זה, אתה לא יכול להיות סגן ראש עיר? מצטער. אתה מפטר אותו עכשיו? לא יודע, הייתי הופך. אני הייתי הופך את ישיבת המועצה. מה, לסגן ראש עיר אין אמירה על הפיקוח? יש לי אמירה. נו, כמו שבוע שעבר ששלחת אותה. נכון, אני יכול להסב את תשומת ליבם. אבל אני אומר לך, יש כוחות, אני עדיין לא ברור לי מים, יש כוח גדול מאוד, שמשום מה, מה שהפקחים יודעים, תמיד הפקחים היו מתים לעשות עבודה שם. אבל משהו שם מישהו שם קובע להם את הידיים. אז אני מציע, שיבואו מחר... עוד לא פענחתי את זה. נדב טיבי וחבריהם, אני מציע לכם, אנחנו ניתן גיבוי. תבואו מחר עם שלטים של הימין, תחסמו את הציר. יפנו אתכם, צריכים לפנות גם אותם. אני אבל רוצה לחזור... זה השיטה, אם אתם רוצים ככה, אני רוצה לחזור לשאלה המוסרית של כל אבירי המוסר, של בני לאו ושל הרב שרלו. הרי יש שם אנשים שמדקים את החיים... האחרון שמופרע מזה זה נתניהו. האחרון שמרגיש משהו, הרי הוא בפנים שם, כשהוא נמצא. החלונות שלו אטומים, זה לא מפריע לו ולא נעליים. למי זה מפריע? לאנשים המבוגרים שם, לאנשים הפשוטים שם, שגרים שם ברחוב, שהפכו את החיים שלהם לגנום, הפכו אותם לבני ערובה. אז איפה אתה, בני לאו, האיש המוסרי? בטח יש שם ניצולי שואה, ואתה דואג לניצולי שואה. בוא תדאג להם, לאנשים שנמצאים שם. השוטרים, שבחללים שבת. החל ממחר כאן, באולפן הפתוח, וב-04-04 קמפיין, שאני מתחיל נגד עיריית ירושלים, עד שהיא תפנה.
את כל מה שיש שם. אבל אל תפטר... הרי קינג, תודה רבה לך. אל תפטר אותו, רק עד שיש לנו סגן ראש שיר כמו שצריך, אל תפטר אותו פה אז. אז רב פה, הוא עושה משחקים, מי יכול להזיז אותו, יכולים להזיז אותו? אף אחד יש לו אופנוע, הוא... מי יכול להזיז אותו? צריך לומר את האמת, איש ארץ ישראל, השלמה, פועל ועובד, לא אומרים שפחו של אדם בפניו, הוא סגן ראש עיר, אז זה לא אדם, זה משהו אחר. האיש עובד, פועל, אני מוכיר ואוהב אותו. הוא יודע את זה היטב. אנחנו גם מתכתבים לא מעט ועובדים, ואני גם, ממש לפני הפסקה, אני חייב מילה אחת. פה באולפן הפתוח, עוד בתל אביב, נאבקנו על הנושא של טורקיה, שמשתלטת שם, ארדואן, שמשתלט במזרח ירושלים, עושה דברים, נאבק איתי באולפן, אין יותר, נגמר, הורידו להם את הכל, נכון? השבוע הורידו להם את הכל, כאן בזכות האולפן הפתוח. והרי קינג, כי בלעדיו זה לא היה קורה. עכשיו המטרה הבאה ששלחתי אותו הביתה, לפזר את השמאל, אל תפזרו אותם, לפזר את מה שלא חוקי שם. זה הכל. תנו להם כנסות, תודה רבה. תנו להם כנסות, תרוויחו משהו. תודה. אתה ממשיך איתנו, מיכאל בן עיר, בן ארי, אנחנו יוצאים להפסקה, ומיד מיד, חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, אלי ביטון רוזן מצטרף אלינו על כיסא. אתה, אם היית סגן, אתה ירושלמי. תראה מה קורה שם בבלפור, זה לא יאמן. מה נעשה? לא יאמן, רחוב בלפור, לא יאמן, לא יאמן. עושים שם מה שהם רוצים, וראיתי כאן ז'קלין אנקורי שכותב את ארי קינג נגד נתניהו, נראה שיעשה משהו נגד שמאל וערבים בירושלים. טעות, כי בשבוע שעבר התקשרתי אליו, בלי שאף אחד ידע. הוא שלח פקחים, נתנו כנסות, הורידו שילוט. אבל עשו את זה פעם אחת, כי עיתונאי פנה כנראה, אבל... ההבדל... לא אריה קינג, אריה קינג לא עשה את זה בגלל זה, העירייה. אריה קינג הוא לא נגד נתניהו אובססיבי. אריה קינג הוא מזהה אצל נתניהו תפיסה שמאלנית. לא, בסדר, אני לא מדבר עכשיו, אני... הוא נאבק בזה לא מהיום ולא... אריה קינג בעד ארץ ישראל, נקודה. זה ההגדרות ככה, זה ההגדרות אנחנו כולנו ככה, וזה הדברים האחרים. טוב, תחקיר שאתה מעורב בו, אני רוצה להראות כתבה שהייתה ערב בחדשות 20, וכשנדון בה, תסתכל על זה גם מיכאל בן ארי, תחקיר מיוחד של ערוץ 20 שחושף, אני קורא, סוף סוף אני קורא. כמה שנים לא קראתי פה משהו. תחקיר מיוחד של ערוץ 20 שחושף שיטות הפעולה של ארגון השמאל הקיצוני עומדים ביחד. תחקירן של הערוץ הצליח להצטרף לשיחות תדרוך שעשה אורי וולטמן מראשי הארגון, לפעילים ולמצטרפים חדשים למחאה להפלת ממשלת הימין. נחשף איך כיצד משתמש השמאל הקיצוני במחאה הכלכלית כדי להפיל, כאמור, את ממשלת הימין ולסכל את הריבונות. כאילו, מה הפלא? אבל הנה התחקיר, הנה הכתבה. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד, בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים, ומשים שמחד דפוסי ההצבעה שלהם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הוידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות בשני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לעימותים עם כוחות צהל. כך נראה יום הזעם של עומדים ביחד בהפגנה מול משרד האוצר בירושלים. ביבי נתניהו, אתה מציג את עצמך כמנהיג דגול. לכאורה, עוד הפגנה חברתית, מנסים לשתף פעולה עם מאבק העצמאים ומשלבים איתם ידיים, אבל לא חושפים שהמטרה החשובה יותר מבחינתם היא פוליטית, להפיל ממשלת ימין. אין זו הפעם הראשונה שעומדים ביחד רוכבים על מצוקה חברתית. כך למשל בהפגנת יוצאי אתיופיה שהייתה לפני פחות משנה, בעקבות הריגתו של סלומון טקה בידי שוטר. פעילים שלומדים ביחד לא רק שהשתתפו בהפגנה, אלא גם לקחו חלק מרכזי בארגון המחאה. נראה שעומדים ביחד שבו חבר ולטמן הוא ארגון שמאל קיצוני שרוכב על המצוקה של נפגעי הקורונה כדי לקדם אג'נדה פוליטית מובהקת נגד החלת הריבונות.
בכרזות שהם מפרסמים לקראת יום הזעם מודגש הנושא הכלכלי-חברתי, אולם במסרים שהם שולחים לפעילים שהגיעו לידינו, התמונה שונה. כאן הם מפרטים את המטרה האמיתית נגד החלת הריבונות, כפי שנכתב במייל הזה שנשלח לפעילים שהם כורכים את הכל בסיפוח. עומדים ביחד לתנועה מרובת נושאים. אנחנו לא תנועה שעוסקת רק בנושא החברתי-כלכלי. אתה פגשת אותנו בהסמנה של הסיפוח, זה גם כן אג'נדה שמעניין אותו. בגלל זה אז יש פעילים שעומדים ביחד שמתעסקים במאבק נגד הסיפוח. מארגנים פעילויות, מארגנים מחאות, מארגנים הפגנות וכך הלאה. יש פעילים שעומדים ביחד שמשתתפים במאבק נגד הריסות בתים ביישובים הערביים. עכשיו, ליד כפר חיר בטוואטן בנגב, כפר לא מוכר, פעילים ממעגל הנגב שעומדים ביחד, מפגינים שם נגד תוכנית של קהל להרוס בתים. עומדים ביחד בתנועה מרובת נושאים. לכאורה מארגנים הפגנות חברתיות נגד הממשלה, חותרים להביא אליהם תומכי ימין, ואפילו מצליחים לעשות זאת לפעמים. כך זה נשמע בתדרוך של ולטמן. ובהפגנה בירושלים, באותו שני במאי, אחד מהאנשים שעלה לדבר זה יו"ר ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה. אגב, היה חתום על ההפגנה, ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה היה חלק מהשותפים להפגנה. איש ליכוד שעלה לנאום ואמר, נתניהו, אנחנו הצבענו בשבילך, שתדע לך שאותה היד שהעליתה אותך, ששמה מחל בקלפי, גם תוריד אותך. והוא עמד בהפגנה והביט ימינה ושמאלה וראה שלטים סיבולים בעברית ובערבית שלומדים ביחד, וידע טוב מאוד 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 מאוד. וזה לא הפריע לו. האיש הוא איש ליכוד. כשהדברים האלה הם דברים יכולים לקרות. הדברים האלה הם דברים אפשריים, לא רק יכולים לקרות באופן תיאורטי, הם למעשה כבר קרו וכבר קורים. ולטמן חיפאי התמודד למועצת העיר מטעם מפלגת חדש, היה עורך השבועון הקומוניסטי, מארגן ומשתתף בהפגנות של השמאל הקיצוני. כאן הוא נראה בהפגנה בחיפה לצד בחירי הרשימה המשותפת. הדעות של ולטמן קיצוניות. אלה דברים שאמר בעבר לתחקירנית של ארגון מידה. ישראל יותר סרבנית שלו מהחמאס. חמאס בהתנהלות שלה, כלפי הקהילה הבינלאומית, כלפי מה שהיא מוכנה לעשות, כלפי הצד הישראלי, מוכנה ללכת יותר רחוק משישראל מוכנה ללכת כלפי הפלסטינים. הסיסמה הזאת היא, במובנה המקובל, היא סיסמה שמבטאת נכונות להקרבה. אנשים שצועקים את הסיסמה הזאת בדרך כלל אומרים, אנחנו מוכנים לכך שתהיה הקמה של מדינה פלסטינית, אנחנו מוכנים לכך שיש שחרור לאומי לעם הפלסטיני, ואנחנו מוכנים להקריב מעצמנו. עומדים ביחד מציגה את עצמה כתנועה עממית. לטענתם, אין להם תרומות ענק מבעלי הון. הכוח שלנו זה באנשים. הכוח שלנו זה במתנדבים. אין אף מיליארדר שתומך בנו, ואין לנו ערוץ טלוויזיה פרטי, ואין לנו המון דברים אחרים. למרות זאת, מדוחות כספיים שהגיעו לידינו, ניתן לראות שמי שמממן בין השאר את הארגון הם קרנות של ממשלת גרמניה והקרן החדשה. בין השנים 2016 ל-2019 העבירו לקופת הארגון יותר ממיליון שקלים. היריבים שלנו, מי שנמצא שם בקצה הימני של הקשת הזאת, אלה ממש האנשים שהם הקוטב ההפוך מאיתנו. למשל, הממשלה, יריבה שלנו. פקידי האוצר, אלה שהולכים לרכוח תקציב של גזרות, אם לא נגרום להם לעשות משהו אחר, הם נגדנו. הטייקונים, בעלי ההון, אלה שמחכים שהתקציב ייתן להם הקלות והטבות מס ויבוא על חשבוננו, הם יריבים שלנו. מחאה חברתית או אג'נדה פוליטית? מה שבטוח שהמטרות של עומדים ביחד אינן תמימות. מי שאולי תמים הם אותם תומכי ימין שנגררים אחרי המניפולציה הפוליטית של ארגון שמאל קיצוני. הלל, אחלה כתבה, אגב, תחקיר נפלא. מפתיע? הפתיע אותך? לא, לא הפתיע אותי. אנחנו מכירים את הארגון הזה. גם אתה באתר חדשות 0404 חשפת בעבר שהם התלבשו על מחאת הנכים. כן, נכים סיפרו לנו. נכון, נכון מאוד. כן, אבל פעם זה תחקיר רציני. אז הפעם באמת אנחנו הצלחנו ככה לחדור לאחד התדרוכים שהם ובאמת להבין יותר לעומק את דרכי הפעולה של אותו ארגון. ובאמת חשוב להבין, אנחנו בימים האחרונים מסתובבים במחאות של התרבות, של התיירות, של כל מיני אנשים. וכל פעם באמת אתה רואה איזה שלט, עומדים ביחד עם סוחרי הדייגים, זה הם הלכו ועשו ביפו, עומדים ביחד עם מחאת התיירות, עומדים ביחד עם אמני התרבות, מגיעים, וכמו שאתם רואים, עם ועד סוחרי השוק, למשל זה באמת היה בעיניי הכי עצוב, שהוא אומר, אנחנו בחרנו בנתניהו ואנחנו מאמינים בנתניהו, אבל למעשה אנחנו גם היד שתוכל להוריד אותו מהקלפי והוא ככה מתגאה בדבר הזה. זה בעיניי הדבר העצוב ביותר, וכמו שמיכאל כאן אמר במהלך הצגת התחקיר שמדובר בשקרנים, הם אכן שקרנים, מממנים אותם, קרנות זרות מאירופה, קרן רוזה לוקסמבורג, מי שמכיר אותה, 150 אלף שקלים רק בשנת 2018,
ובסופו של דבר מדובר באנרכיסטים שהולכים ומפגינים בנעילין, אנרכיסטים שהתמודדו מטעם מפלגת חד"ש בחיפה, משווים בין חמאס לבין ממשלת ישראל, ואף אומרים שהיא גרועה יותר. חמאס יותר טובים. תומכי טרור, בקיצור. לא, אני אגיד לך משהו שאתם לא מבינים. אני מכיר את החבורה הזאת מתל אביב. הם פעם הפגינו מולנו, והם כתבו בשלט, דרום תל אביב, צפון תל אביב, שטח פלסטיני כבוש. דרום תל אביב, צפון תל אביב, שטח פלסטיני כבוש. החבורה הזאת היא חבורה שלא של 67. הם כבר הלכו הרבה יותר אחורה. הם שונאים הכי הרבה יותר מאשר את הימניים. אני שיחחתי, היה לי פעם דיון מאוד מאוד ארוך, תקופה מאוד ארוכה עם אחת מהם. אמרו, אנחנו הכי שונאים את השמאל ציונים. את השמאל ציונים, מי זה השמאל ציונים שאומרים ששייח' מוניס שלנו, יהודה ושומרים, הם הכי גרועים. והיא קיללה את אבא שלה שהוא שמאל ציוני יותר מאשר אותי. אומרת, לפחות אתה ישר, אתה לא משהו, אבל הם, מה, זה גם שטח כבוש. זה החבורה שלומדים ביחד, הם מחליפים שמות, מדובר בקבוצה אנרכיסטית. אגב, אמרתי קודם, אני הולך, אנחנו עובדים על זה, ואנחנו נשמש גם בתחקיר שלך, בספר שלנו. כן, כותב ספר, צריך לומר. כן, אני משקיע עכשיו את, עזבתי את המחקרים האהובים עליי בהיסטוריה, עושה כרגע, אחרי שהייתי בבית משפט עליון, וראיתי שמזדעזעים מזה שאני אומר שאין פה דו-קיום, ושאני אומר שלא שטח כבוש, ואני מדבר על אומה רצחנית, אני הולך להביא את המאמרים, את המחקרים הכי טובים של מיטב החוקרים, בעברית, באנגלית, בערבית, אני מביא את מיטב העובדות בספר הזה. אגב, אני עושה את העבודה הזאת יחד עם מאיר רטינגר, בחור תותח, תחקירן מעולה, ועם עוד צוות שלם של אנשים שמתרגמים לנו מערבית במיוחד, הולכים לחשוף את כל אלה שעובדים לריסוק המדינה, וזאת קבוצה מאוד משמעותית. החבר'ה לשיל ארגון זוכרות, בתוך האקדמיה, אני קורא לזה, יש את תחום שאני קורא לזה, כן, ספר אגות, שצריך להיות בכמה שפות. אגות, מה זה? קודם כל שזה יצא בעברית, אגות תרבות ואומנות, אני מבין, יש לדוגמה, יש איזה מישהו שהוא מורחץ, תופיק זייד. אתם מבינים שבמשרד החינוך, בתוך תוכנית הלימודים שלו, מלמדים שירים של תופיק זייד, הוא נחשב משורר טבע, האיש הזה, צריך להבין את הסמלים, הוא משתמש, כל פעם שהוא משתמש ביהודים, הוא משתמש במילה ניבים, ניבים, יש להם ניבים, זה ביטוי סתני מבחינת האסלאם. אנחנו, עד כל זה אני עובד עם האנשים הכי הכי טובים, בעזרת השם, אני מקווה שתוך חצי שנה... אושרי כותבת, החרימו את הקרנות עוכרי ישראל והשמאל מתרסק, הדר בן דוד כותבת, חבורה שפועלת בראשון המדינה... כן, זהבה חמו, לוקחת את זה צעד קדימה, צריך להשפז את כולם. אני אקבל אותם. כתבה נפלאה של אלי חג'בי כותב. לגמרי. כן, טוב, עוד המון תגובות כאן, ויש כאן משהו מעניין שקורה כאן. זה לך ראש הממשלה בנימין נתניהו, שים לב. סיגלית משה כותבת, יש מיליון מצביעים לליכוד, אני תורמת 100 ש"ח, שיפתח חשבון ונתחיל לתרום, וראיתי כאן עוד מישהו שכותב, ורציתי להקריא את זה, אני מקווה שלא סגרתי את זה. מותר לקבל מהשח? לא, אבל בואו תראו, זה יפה. כותב דוד גרוס כך. מבוגר, אני רואה את התמונה. כותב כך. הגן על עצמו. אני מעולם לא בחרתי ליכוד, אבל אני מוכן לתת 200 ש"ח, ורוב הימנים מוכנים לתרום. אני פנסיונר, אב בית. אנשים רוצים לתרום לך. אבל מנדלבליט לא מרשה. ראש הממשלה. מנדלבליט לא מרשה? יש דרכים. יש דרכים, מאמין לי, אני אגלה לך אחרי הפסקה איך. תיק 7,000. ואני מקווה שנתניהו יעשה את זה. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מיכאל והלל, בואו תראו סרטון של יניב גולן, שאני אומר לכם, תותח. הכל על השולחן, הנה. אהלן בועז, שמי יניב, בן 27 מבני ברק. יש לי משהו שאני רוצה לדבר עליו, בעיית השורש של כל המצב שלנו במדינה. הרבה בעיות, קונפליקטים, להט"בים, שמירת שבת, הדתה, לבנון, עזה, בגץ, מה עושים? לא עלינו על שאלה אחת פשוטה, מהו יהודי, מהי ההגדרה? יותר קל להוציא את היהודי מהגלות מאשר את הגלות מהיהודי. החשיבה מפרידה בין הלאום לדת. אשר בחר בנו מכל העמים, זה עם, ונתן לנו תורתו חוקי דת. זאת אומרת, כל המפריד ביניהם ייכשל. ליהדות אין הצדקה בלי השאיפה לארץ ישראל. וללאום אין הצדקה בלי היהדות. אחרת זה כמו שאנחנו עומדים על ענף בעץ, ובעצם ננסר את העץ, את הענף, ובעצם אנחנו תלושים מהגזע והשורשים שלנו. כל המפריד בין דת ללאום, בין דת למדינה ייכשל. הגיע הזמן שאתם בערוץ 20, כנגד כל הפוסט מודרנה בערוץ 11, 12 ו-13, תפמפמו את זה כבר לעם ישראל. מיכאל, תקשיב. הייתי לוקח אותו, מחליף אותו בראש, טוב, זה לא ימינה, אבל הבית היהודי,
עשרה מנדטים. אין ספק, הם, החבר'ה האלה של ימין, הם לא מבינים שאין להם מגע איתו. הם לא מדברים אליו בכלל. הם לא מדברים את שפתו. הוא, את מה שנותנים במהלך הידיעות בישראל של הרב קוק, ללמוד אותו במשך שעות, הוא אומר עכשיו בשלושה משפטים, בארבעה משפטים, את הדברים הכי פשוטים. היום ראינו שבנט מצביע בהצעת אי אמון בעניין הזה של הלהט"ב. אחד כזה, לא יכול לסבול כזה דבר, לא חשוב, אני אהיה אמון, אני אהיה אמון משנה, אבל אני אצביע בעד חורבן היהדות, אני אצביע בעד תואבה, או שאני אלך ביחד עם הרפורמים. מה זה הרפורמים? כמו שהוא אמר, הם... מחקו את ארץ ישראל. בוללות, מה אתה, לא יהודים. מחקו את ארץ ישראל, מחקו את התורה. 81% בארצות הברית. מחקו את התורה. ובא נתניהו ואומר, הם זרם חשוב ביהדות. הם זרם חשוב ביהדות. מה אתה עושה? זה זרם שמחריב את היהדות. תבוא, תיאבק בו. תבוא ותיתן משהו מיוחד. זרם חשמלי ליהדות. זרם חשמלי ליהדות. האמת היא שהם לא זרם חשמלי, זרם חשמלי לעצמם. בסופו של דבר, הם זרם חשמלי לעצמם. הם תנועה שמשומדים, כמו שהיו, כמו הנוצרים בזמנו, כמו ירובעם בן נבט בזמנו, זה חוטאים ומחטיאים את הרבים, זה אותו יופי, זה אותו דבר. אבל אתה לא יכול להיות שבא מישהו מהציונות הדתית, שמקבל תמיכה של רבנים, שבסופו של דבר... אבל הם צריכים להקשיב לו. ציונות, אתה יודע, אומרים לי את ציונות הדתית. יש ציונות דתית, אין נציגים לציונות הדתית. אין נציגים. זו טבעיות, זו טבעיות. עכשיו אי אפשר להתווכח עם זה, אי אפשר להתווכח עם זה, כי מספרית, שנה שלמה, הבית היהודי, האיחוד הלאומי, לא יכולים לעבור את אחוז החסימה, הם לא עוברים, אין להם. אין להם ייצוג. עכשיו, אתה לא יכול להגיד שאין מספיק קולות. אין להם. יש המון. בועז, אין ייצוג כרגע לצערי לציונות הדתית, שהחבר'ה, הציונים דתיים, הם באמת האליטה של החברה הישראלית. רק עכשיו, לפני שנכנסתי לאולפן, ראיתי ש-23 ממכינת אלי סיימו קורס קצינים. אם אנחנו לוקחים באמת באחוזים מתוך הבוגרים, שזה כמה, 150, גג 200 איש, 23 בוגרי קורס קצינים מתוך האלפים, זה נתון מדהים. אבל אין להם היום ייצוג בכנסת. והסיבה היא, ואני גם חושב, ואני גם אומר אותה הרבה פעמים, שאותם אנשים שמתיימרים לייצג אותם, לא בתוך הכנסת, הראשי מועצות למיניהם, מעולם לא אמרו, אם אתם לא תכילו לנו פה ריבונות, ותסללו פה כבישים ורכבות ותשתיות, אנחנו לא נצא ונצביע לכם. יש לכאורה ממשלת ימין, אבל האג'נדה שהיא מקיימת הלכה למעשה בכל מה שקשור ליהודה ושומרון, היא שמאל, מובהק, ולכן גם לא מחר ריבונות ולא מחרתיים, וגם לא בעוד חודשיים. אני אומר משהו יותר מזה. מה שהציונות הדתית מאוד התלהבה שבא את בנט, אמרו, בואו, אנחנו נחליף את הליכוד. לא מתנצלים, לא... ניקח את האג'נדות של הליכוד, ואנחנו נחליף את הליכוד. יש כבר ליכוד. יש כבר ליכוד. בנט מנסה להיות ליכוד. היה שר חינוך של הציונות הדתית. מה ספינת הדגל? 5 יחידות לימוד במתמטיקה. זה ספינת דגל? בשביל זה נבחרת להיות שר חינוך? בשביל זה הציונות הדתית התגייסה לשים אותך שם? תלמד את מה שאמר יניב קודם, יניב גולן. תלמד את הילדים האלה שבלי תורה ובלי שאיפה לארץ ישראל אין לנו זכות קיום פה. בשביל זה נבחרת להיות שר חינוך. לא בשביל 5 יחידות לימוד במתמטיקה, עם כל הכבוד. כמה תלמידים צריכים? הילדים שלי לומדים מתמטיקה. אומרים לי, אבא, 5 יחידות לימוד זה בלבול שכל. רוב התלמידים שלומדים 5 יחידות לימוד במתמטיקה מתעללים בהם במשך 4 שנות לימוד, ואחר כך הם לא עושים עם זה כלום. מה החרטה הזאת? מה המהות הזאת? זה אידיאל? זה מה שיחזיק אותנו פה בארץ? 5 יחידות לימוד? זה מה שהרבנים בחרו לבחירות הקדומה? והנה, שר חינוך, נתנו לו, מה הוא כ-5 יחידות לימוד במתמטיקה? זו פשיטת הרגל. מי היום משתמש במונח ארץ ישראל? היום שאתה אומר ארץ ישראל, פעם היה שירים, ארץ ישראל שלי, יפה וגם פה אחת. או שאתה אומר ארץ ישראל, מדובר במונח שגוי, גם בהשכלה הגבוהה וגם בבתי הספר, אומרים מדינת ישראל. יש מדינה, אין יותר ארץ. אנחנו מדברים אבל על הציונות הדתית, ואני אומר לכם, תשמעו, אי אפשר להתווכח עם המציאות. הדתיים בישראל, חופשי הכיפות הסרוגות, יש גם רפורמים חופשי הכיפות סרוגות, אבל אני מדבר על חופשי הכיפות הסרוגות. אין להם בית. האמתיים. זה לא שאין להם בית. אין להם דגל. לא, הם מצביעים, או שהם לא מצביעים, או שהם מצביעים לליכוד. אין להם דגל. אין להם מפלגה. כן. אם הם לא מצביעים לה במשך שנה שלמה, אין להם מפלגה. אף אחד לא יכול לספר לנו שיש 3 מנדטים לציונות הדתית. אבל מי שאשם זה הפוליטיקאים שלהם, בועז. הפוליטיקאים שלהם איבדו. בנט בפעם הראשונה שלו הביא 10 או 11 מנדטים. ירד ל-6. יש פה צריך להבין. ופעם אחת הם לא הפוליטיקאים שלהם. הם פוליטיקאים של מפלגה
שניסתה להגדיר את עצמה מחדש, אני נגיד שהיא ימין על הליכוד. אני רוצה רגע לפרק. אז הם נבקו, הם לא קיבלו את אמון העם, אבל מצוינת את נתניהו. תרשה לי רגע, אני רוצה לפרק את הסיפור של ה-12 מנדטים של שנת 2013. ואם אתה יכול גם להסביר למה אין פריימריז בציונות הדתית. אנחנו כל הזמן דרשנו, אבל אני מדבר על זה, של 12 מנדטים, מה שקרה אז, נתניהו עשה את טעות חייו שהוא הלך ביחד עם ליברמן. ואז כל אלה שהם קצת מסורתיים ראו את ליברמן, ברחו לבנט. כל אלה מצד שני שראו את הליכוד, ברחו ליש עתיד וקיבל 19 מנדטים. זו התאונה המאוד מיוחדת של הממשלה שהחזיקה בסך הכל שנתיים. בנט הביא לציונות הדתית 12 מנדטים לשנתיים בלבד. זה כל הסיפור. מי שם ועלה ראו מי הוא, והעסק הזה התרסק. התרסק לחלוטין, ועובדה שהוא לא עבר את אחוז החסימה עם כל היומרה שלו וכל החלום שלו, הנה אני, וגם הוא חושב היום שאם הוא יעשה רעש נגד נתניהו ככה ככה, זה לא מייצג אג'נדה, זה לא מייצג גבולות, זה לא מייצג, יש לו תוכנית לקורונה, אז אתה ביצועיסט, לסמוטריץ, הבית היהודי, אתה צריך, שנייה אחת, אתה צריך שיהיו לך דגלים, מה הם הדגלים שלך, תתן דגלים, תציב גבולות, לא מה אתה לא, מה אתה כן, לאן אתה שואף, וזה הם לא יודעים לעשות. הבית היהודי לא נאבקו מעולם בעבודות בשבת, ברכבת, לא נאבקים בדבר, זה לא מעניין אותם, הבית היהודי, הוא זה שבנה סדר רחבה בכותל, שהיא נשארה ריקה, כן? אבל סדר רחבה בכותל לכאלה שדוגלים בלא להיות יהודים. זה בנט, זה רחבת בנט. אני יודע על מה אני מדבר, זה מה שאני מדבר עליו עכשיו, כן? אני אומר את זה כל הזמן, אמרתי את זה גם לבנט פה ברעיון. הוא לא מכחיש את זה. הוא אומר את הדברים האלה. אגב, מישהו כותב לי שהשאלה אם הציונות הדתית יודעת מה היא. מה זאת אומרת? היא יודעת בדיוק מה היא. אם היא לא הייתה יודעת מה היא, הייתה מצביעה ימינה. בגלל שהיא יודעת מה היא. היא לא מצביעה, כי היא רוצה את הדברים האלה שהיא לא מקבלת. היא רוצה מישהו שיאבק בשבילה בנושא בתי הכנסת, ומישהו שלא יהרוס את מערך הגיור, ואנשים שלא יהרסו את מערך הכשרות עם כל מיני המצאות חדשות וקשקושים של רבני צוהר. הרי שאם מישהו ייקח פעם את צוהר ויבדוק מי הרבנים האלה, מי יושב, ואני לא מדבר על כולם, אבל בתוכם... איזה תמיכה יש להם? לא, לשבת בתוכם, לבדוק מי יושב בתוכם, פתאום יגלו. זה לא זה. אני רק רציתי להגיד משהו בתגובה למה שמיכאל אמר, שאתה אומר בנט ביצועיסט, כבודו במקומו מונח שנפתלי בנט היה יחסית שר ביטחון קצת יותר טוב מי שבא לפניו. אבל הוא תמיד טוב להגיד מה צריך לעשות מבחוץ. הוא כמו איזה סוג של ועדת ביקורת. ראיתי את הנאום באמת מאוד יפה, הדברים שהוא אומר על הקורונה, אבל היית שר ביטחון רק לפני כמה חודשים. לפני שהיית שר ביטחון אמרת, תנו לי להיות שר ביטחון, אני אהרוס, אני אקה ביד קשה. היית שר ביטחון, ירו עלינו מעזה, שום דבר לא השתנה. היית שר ביטחון, ענו לך לתפקד על הקורונה, עשית את הדברים יחסית בסדר, לא עשית את כל הדברים שאתה היום נועם, והגל היה הרבה יותר עוצמתי ממשהו היום. רינת כותבת שבנט יכול להצליח בליכוד אחרי נתניהו. אני אישית חושב שבנט ושקד מתאימים יותר לליכוד. כן, אבל אני אומר לך ש... למפלגה כזאת. זה אין ספק בכלל. הם ביצועיסטים, בוא, זה אי אפשר לקחת להם. ביצועיסטים יודעים לנהל, יודעים להתנהל, זה אי אפשר לקחת להם. הבעיה של בנט בליכוד לא אוהבים אנשים מתנשאים. הם לא אוהבים אנשים מתנשאים. הוא לא יצליח שם. הכוח בליכוד זה היכולת האמיתית להתחבר לאנשים. תשאל את חברי הכנסת של הליכוד. היכולת האמיתית לדבר אנשים בגובה. אני לא יכול לשאול אותם, אני לא יכול לשאול אותם. דגים באקווריום, לא יוצאים משם, לא מדברים. שקט. אני אשמח להרחיב. אני יכול לשאול, הם לא עונים. תקשיב, מיכאל, היכולת להתחבר לאנשים הלכה לאיבוד. הייתה מחאת ימין, מתי? יום שלישי לפני שבועיים, נכון? היה שם את שלמה קרי, מאי גולן, וקלנר, נכון? אסנת הילה מרק, אני לא בטוח, אני לא רוצה להגיד. רגע, שנייה. אלה שמצביעים, מתפקדי הליכוד. אם בסופו של דבר יש הפגנת ימין, עזוב שגם הקהל שם היו 300 איש, אם יש הפגנת ימין שבאה לגונן על העומד בראש מפלגת הליכוד ולהגיד שעושים לו פשע, ומי שנמצא שם זה הסירייה הרביעית בליכוד, שיתביישו להם. קודם כל, שיתביישו להם מאלף סיבות אחרות. הבעיה שהם הולכים מחתונה לחתונה, מברית מילה לברית מילה. זו עיקר העבודה שהם עושים. חבר כנסת בליכוד עובד בחתונות ובבר מצוות, יש להם עכשיו חופש בגלל הקורונה, אבל בזה הם עובדים. אני אגיד לכם בדקה האחרונה גם, כותב לי מישהו שהוא בכיר בפוליטיקה ובבית היהודי, הוא אומר לי, אתה היית צריך להיות במפלגה הזאת. זו בדיוק הבעיה, אני בלי כיפה, אני לא צריך להיות במפלגה כזאת. זו מפלגה של ציונות דתית, רק כיפות. כיפות סרוגות. זו מפלגה, כמו מבדל של פעם. אני אגיד לך, זאת המפלגה. אני יכול לשאול אותך שאלה? מוצא שבת, הבאת פרסום מצוין. כמה חברי כנסת מהליכוד עשו לו פולו-אפ, מה שנקרא? דגים אבל, הם לא יכולים לצאת. בלבד. שניים, גם מאי גולן. גם מאי גולן ושלמה קרעי, בלבד. מה איתו תחיד?
טוב, אנחנו צריכים להבין שאנחנו חייבים צורה. אני לא הייתי יכול להיות, אמרו לי, לך לאגודה. אני אומר, לא רק שיש לי כיפה סרוגה, אני אגיד, אתה לי כיפה שחורה. הבן שלי הולך לצבא, אני לא יכול להיות באגודה. כי אלה הם הגבולות שלהם. אנחנו, החינוך שלנו הוא X. את הציונות הדתית, הכל פתוח. חוץ מאיתמר בן גביר, הכל פתוח. כל אחד יכול להיות דתי, לא דתי, פרוגרסיבי, איזה, כולם יכולים להיות. אז זה דבר שהוא בלי גבולות. הציונות הדתית, אין לה גבולות. אני אומר, אני מסתכל על אגודה בשס. יש להם הגבולות, הם יודעים בדיוק מי מתאים להם, מי לא מתאים להם. אצלנו, הכל פתוח, חוץ מאיתמר בן גביר. איך זה היה חייב לבוא בסוף, אתה מבין? יש משפט סיום? שומר את זה ל-10 שניות. כל פעם שאני רואה אותך, אני מתעצבן. אתה יודע למה? כי אני נזכר שאיבא יזבק מייצגת אותי בכנסת, ואתה לא, וזה בושה וחרפה. זה, תגיד, אם איבא יזבק מייצגת אותך בכנסת, אתה באמת תתבייש. וליועץ המשפטי לממשלה ולפרקליט המדינה. בושה וחרפה. למה אתם מזכירים את מנדלבליט בסוף התוכנית? למה? טוב, זהו, עד כאן, חברים. האולפן הפתוח. מחר יהיה כאן יאיר נתניהו, שלחו סרטונים, נעלה אותם. שעה ורבע, יאיר נתניהו איתנו כאן באולפן הפתוח. המשך צפייה מענה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה לעולמי עד. אמן.